וואו, זה כל כך טעים. אני ממליץ מאוד להכין את זה ליום שישי, לארוחת שבת. קודם כל נדליק את המשקל ונאפס אותו לאפס עם הקערה. נוסיף ביצה. נוסיף עכשיו את השמן. 40 גרם, זאת אומרת אנחנו צריכים להשלים ל-100 גרם. קצת 103, זה גם בסדר. עכשיו נוסיף את המים. 240 בול. החומרים הרטובים שאנחנו רוצים לשים בבצק. זאת אומרת 60% הידרציה. נאפס את המשקל שלנו ונוסיף עכשיו את השמרים. אנחנו על 400 גרם של קמח, אנחנו נוסיף 4 גרם שמרים יבשים, ואם אתם משתמשים בשמרים רטובים, אז תכפילו את הכמות, זאת אומרת 8 גרם. עכשיו אנחנו נערבב את הכל, ככה שהשמרים ימצאו לנו. לאחר שערבבנו את השמרים יחד עם כל החומרים הרטובים, אנחנו נוסיף את הקמח שלנו, אנחנו נוסיף 400 גרם קמח. עכשיו אנחנו נוסיף את הסוכר ואת המלח. אנחנו נשים 7 גרם מלח ו-20 גרם סוכר. וזה הבצק שלנו אחרי לישה של 5 דקות. אתם רואים הוא פשוט נפרד מהוו לישה. הוא מאוד רך, יפה, אלסטי. אנחנו נשים אותו עכשיו להתפחה למשך שעה, שעה וחצי בטמפרטורת החדר עד שיכפיל את נפחו. חברים, אחרי שעה וחצי של התפחה, ככה נראה הבצק שלנו. הוא הכפיל את נפחו, הוא נהיה ממש רך כזה ונעים למגע, ממש יפה. אנחנו נוציא אותו על משטח העבודה ונחלק אותו לשלושה חלקים שווים, ככה שנקלע את העצמות של החלה שלנו. נגלגל אותם בכדורים וניתן להם לנוח מכוסים 10 דקות, ככה שהגלוטן יירגע, שיהיה יותר קל ללוש את זה אחרי זה. טוב חברים, אחרי 10 דקות הבאנו לנוח לכדורי בצק שלנו. אני אראה לכם איך להכין את החלה עצמה. אז קודם כל אנחנו נמחץ מעט את הבצק, נהפוך אותו על הצד התחתון, שהצד העליון יהיה למטה. אנחנו פשוט נגלגל אותו ככה מעט, אז נגלגל אותו עם היד, אז נגלגל אותו מבפנים החוצה, ממש ככה, בפנים החוצה, אז הוא ייפתח לנו בצורת עצמה. וזאת עצמה של החלה שלנו. אנחנו נעשה אותו דבר עם שני כדורי הבצק הנוספים. אחרי שהכנו את עצמות, אנחנו נקלע את החלה, ובעצם נדביק בעזרת הבצק עצמו את הקצוות, בצורה הזאת. אז אנחנו נקלע עצמה. אחד החלקים החיצוניים עובר לאמצע, החלק החיצוני הנוסף עולה עליו, אז מה שהיה פנימי שהפך לחיצוני, חוזר בפעולה הזאת, וככה, מבחוץ לבפנים. ואז את הקצוות שנשארו אנחנו מדביקים גם אותם אחד לשני, ממש ככה. וזאת חלה יפה שלנו, תראו איזה יפה יצא. עכשיו אנחנו נותנים לה לטפוח כ-40 דקות, עד שהיא טיפה מכפילה את נפחה, טיפה פחות, ואז אנחנו נאפה אותה. טוב חברים, זאת החלה שלנו, תראו איזה יפה ואיך היא הפכה, ממש הגדילה את נפחה. טרפתי קצת ביצה, אני הולך פשוט למרוח את החלה. אתם רואים, אני שם פה עכשיו ככה את הבצל, נשים בנדיבות. עכשיו נשים את הפרק שלנו, ככה שיקבל גם איזשהו צבע וטעם יפה. וכמובן מעט מלח גס, אני אוהב את הטעם ככה, יש פה ניגודיות של הבצל המתוק ויהיה פה קצת גם מלח. לא הרבה, ממש קצת, זה מספיק. עכשיו מכניס אותו לתנור של 160 מעלות למשך 20 דקות, כל אחד והתנור שלו. תבדקו אחרי 20 דקות אם היא הזעיבה בצורה מאוד יפה ואחידה מלמעלה, אז זה מוכן. אלא חברים, נכניס לתנור ונראה איך יצא. חברים, זאת החלה שלנו, תראו איזה יפה היא יצאה, אני אקרב אותה ככה. בצד שלנו זה נראה שהוא טיפה נשרף אבל לא, ממש השכים והתקרמל, מאוד טעים. עכשיו בואו ניתם אותה. חברים, זאת החלה שלנו, אני הולך לטום אותה עכשיו, בואו נראה איך יצא. אני הולך לטום אותה כמו שהיא, זו חתיכה יפה. חברים, אתם חייבים להכין את זה בבית, פשוט טעים. יש טעם בצלי, מתקתק. הפרק גם מוסיף לזה הרבה טעמים. המליחות של המלח הגס שהוספנו מלמעלה, מאוד טעים. תראו איך זה נראה מלמטה. רואים ככה נאפתה יפה, ככה היא נראית מבפנים. ממש טעים. וואו, זה כל כך טעים. אני ממליץ מאוד להכין את זה ליום שישי, לארוחת שבת. מאוד טעים חברים, תהנו.